לצד הדוחות ודמעות, היו גם כמה רגעי אושר בתוכנית אתמול. בהתחלה זה ממש הלחיץ אותי, כזה עכשיו אני הולך לפתוח ו... ואולי זה לא יהיה טוב, אולי אני לא אפתח את הערב טוב, אבל בסוף זה יצא פגז. תמר מתמודדת עם שאלות קשות בגבורה. יש פה במה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו עדיין לא יודעים אם היא אוכלת אותך או אם את מצליחה לאכול אותה. את אוכלת את הבמה או הבמה אוכלת אותך? ברור שאני אוכלת את הבמה. אוקיי, זה היה מופנה לשירי, אני פשוט הייתי חייבת לשמוע את זה. שירי מתחברת לשורשים הישראלים שלה ומעלה סוגיה חשובה. זה עובד יפה, זה עובד מעולה, אבל איך זה מתכתב עם תעשיית המוזיקה בישראל? עברי, אסור לך להתעלם שהקהל שצופה בהם עכשיו זה ישראל. באמת לא עושים שום דבר בעברית, ויש לנו פה כולנו דוברים את השפה הזאת וזה הבית שלנו, ואנחנו באמת מן הראוי שנעשה באמת שיר בעברית. ועברי לא נשאר חייב. שבוע הבא. אם פיוז'ן שרים בעברית, גם רוז שרה בעברית? I can sing also Hebrew. I prepare to sing one song of Moshe. Oh, Moshe בטוח ישמח. לא לתת לה להתעסק בכל מיני דברים, בעמדה וזה, אפילו שזה היה מעניין, אבל להתעסקת בזה במקום לשיר. ומה קרה לעדן? למה היא נראית קצת עצובה? אוהבתי את הביצוע הכי טוב שלי בערב. את הביצוע את לא אוהבת או שאת לא אוהבת ביקורת? תכלס גם, אני חשבתי לפני כן על השיר וזה, והתלבטתי איתו, אבל בסוף עליתי ונתתי לו כל מיני אינטרפטציות וגם זה לא עזר. רוקרים קשוחים או רומנטיקנים ורגישים? זה היה נראה כמו יום הזיכרון, איפה טומי ויאן? האחים אגמי מגיבים. גם לרוקרים הכי גדולים יש את הרגעי בלדה וזה... זה האמת שלנו, ואנחנו נעשה את זה ונמשיך לעשות את זה. תתמכר, תנסה להגיד שחסר. ענבל מביאה קצת נחת לפורטיס. את פשוט מעלה את הרף, מעלה את הרף לכל הבנות, הן צריכות מאוד להילחץ. איזה מחמאה. זה מחמאה, אבל אני חושבת שהיא טועה, כי אני חושבת שאנחנו קבוצה מספיק טובה בשביל ששלושתנו אולי נגיע לגמר. מי שעוזב אותנו כרגע הוא בן גולן. ונסיים באורי, שמתקשה להתאושש מההדחה של בן. בכיתי כמו ילדה, כשהוא יצא. בכית? כן. לא, אבל אני אגב... פספסתי דמעות מאורי שכיב. איך פספסתי? לא, היום אתה מראה מלא רגש. עוד מאורי שכיב, וואו! פקטור ישראל, אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעים, פשוט לחצו על הכפתור כאן למטה.